הקרב, פתאום נתקע לך הסטארטר, ואין לך פטיש, ואין לך אפילו קטר. כשהמצב קשה להתרגש, אין שום סיבה, תדע לך שהחימוש נמצא כאן בסביבה. זה זכות להיות שייך, שייך לחיל חימוש. בשבילי כן זוהי זכות להיות בחיל חימוש. שאתה נתקע והטיפול בלתי נמנע, שירות מהיר ומקצועי תמצא רק בסדנה. ואם בפעילות המבצעית אתה בשטח, חיל חימוש ידאג לך שלא תהיה במתח. זאת זכות להיות שייך, שייך לחיל חימוש. בשבילנו זוהי זכות להיות בחיל חימוש. שדה הקרב העתידי נביא לכלל מימוש את מה שנפתח כאן אצלנו בחימוש. כאן תמצא מהנדסים עם כישרון ומוח, אשר ייתנו לצה"ל את ההון ואת הכוח. זו זכות להיות שייך, שייך בחיל חימוש. בשבילנו זוהי זכות להיות בחיל חימוש.